כי טובים דודך מיין, כי טובים דודאיך מיין. שלום יוסי, מזמן לא נפגשנו. שלום דליה, איזה יופי להיפגש עכשיו ועוד אצלנו בבית. אני מכירה אותך מאז ילדותי, משנת 1957. אני זוכרת שלימדת אותנו מוזיקה, קראנו לאיזה מוזיקה וזמרה. נכון. והיית משמיע לנו תקליטים של מוזיקה קלאסית. נכון. לימדת אותנו לאהוב מוזיקה קלאסית. ספר לנו על זה, איך התחברת אל המוזיקה הקלאסית והבאת את זה אלינו, אל הצברים בארץ. תראי, דרך הכינור. אתה לנגן על בגיל שבע בא הדוד שלי, שם לי כינור ואז אמר, תתחיל ללמוד לנגן. כן. והכינור הזה עזר לי גם כשהייתי עם אמא שלי, כשברחנו מבוקרסט כי רטפו אחרינו הנאצים. אני הייתי עם כינור ואמא שלי הייתה איתי, אבא שלי היה בעבודת פרך ולא היה לנו מה קורה איתו. וכדי שאנחנו נוכל לחיות קצת יותר טוב, הייתי מה שהיום עושים באירופה, דובים מאולפים. הייתי מנגן לאיכרים בבוקרסט, ברומניה, לא בבוקרסט, ברומניה, ליד בוקרסט. הייתי מנגן להם כל מיני נגינות רומניות בתמורה לכך. הם היו נותנים לנו מרק תפוחי אדמה, קליפות תפוחי אדמה, לא שקלפות. אז זה היה הכינור שאחר כך גם כמובן היה איתי בהולנד וגם בארץ, אבל זה לא רק מוזיקה קלאסית. גם מוזיקה ישראלית, נתחיל מזה שאני הגעתי לארץ עם 500 ילדים ניצולי שואה אחרי שהיינו שנה בהולנד, במקום שנקרא אפלדורן, ושם אני עם הכינור שלי קיבלתי שירונים של שירי ארץ ישראל עם אותיות לטיניות מתחת לתווים. אני למדתי את השירים האלה מבלי לדעת מה נשאר, כי לא ידעתי עברית. למדתי את השירים, וכאשר המורה השליח היה בכיתה מסביר לנו שם של שיר או תוכן של שיר, היה אומר, יוסף, בוא תלמד את המנגינה. ואני עם הכינור הייתי מלמד את הילדים את המנגינה, אנחנו מדברים על גיל 12. היית ילד מאוד רציני כך. כן. ילד רציני מאוד. אם נותנים לילד בגיל 12 לנהל כיתה, כן. זה מראה על היכולות שלו. אז מזה זה התחיל, כן? כן. ואחר כך, כיות ולמדתי כינור בבוקרסט עוד מגיל 7, אז באופן טבעי, מה שמלמדים בכינור זה מוזיקה קלאסית. קטעים של מוזיקה קלאסית, אז לכן אני כל כך אהבתי את זה מפני שלמדתי את זה. והעברתי לכם הלאה. העברת לנו אהבה אמיתית, באמת, שהיא לא תסולה בפז. ספר לנו מה עשית אחרי שלימדת אותנו בבית ספר, איך הגעת למקהלות שאתה היום מנהל? כן. מקהלות כבר עשיתי את זה בצהל. ב-1955 בכנס, יש לי פה צילום, בכנס הנחל שהיה בחיפה, אני ניצחתי על מקהלה של 100 טירונים ותזמורת של 35 נגנים. כן. 1955, כן. הייתי בן 20. ממש ילד. כן. ואחר כך המשכתי כמובן בבתי ספר ברמת חן, היה לי גם מקהלה כמובן בתל חי, אחר כך הייתי ממייסדי בליך, הייתה לי מקהלה בבליך, הייתי ממייסדי בית הספר ברמת אפעל, גם שם הייתה לי מקהלה. העניין של המקהלה היה אצלי החל מגיל 8 כששרתי בעצמי בבית ספר, ובגיל 10 התייתמתי מאימי, ואז הלכתי כל יום פעמיים ביום כדי להגיד אחרי הקדיש, ובתוך זה גם השתתפתי במקהלה חזנית, ששרו שירים חזניים בגיל 10, ואז כבר התחלתי לאהוב את השירה המקהלתית. אחר כך השתתפתי במקהלה בגיל 12 בהולנד, שיש לי גם צילום שם שהופעתי איתה.
זאת אומרת, זה כבר הפך להיות חלק מחיי המקהלות האלה. זה סלל לך את הדרך. כן, כן, כן. והיום אתה עושה, היום אתה בן 88. אני היום ככה קודם כל, עובד על אוסף שירים שלי, כ-40 שירים מתוך כ-500 שירים שהלחנתי וכתבתי, אבל כ-40 שירים שהוקלטו בידי טובי הזמרים בישראל, אני הופך או מכין אוסף של דיסקים מהשירים האלה, יהיו גם בספוטיפיי. חוץ מזה, אני עדיין מרצה לתולדות המוזיקה האירופאית, כן. במשען גבעתיים פעם בשבועיים. חוץ מזה, אני מנצח על מקהלת משען גבעתיים, כבר איזה 35 שנים, מקהלת צלילי גיל, שזאת מקהלת, המקהלה הייצוגית של גמלאי רמת גן. שאנחנו הופענו איתם בפסטיבל הרד ובהמון מקומות ברמת גן עצמה, בתקסים, בכל מיני הזדמנויות. ומקהלה של מורים גמלאים בגבעתיים, שגם הופענו איתם הרבה. והמקהלה האחרונה שאנחנו כבר עומדים להופיע בפני אסתר חיות, שהיא כמובן נשיאת בית המשפט העליון, אנחנו עומדים להופיע ב-19 ביולי ומכינים הופעה עם מקהלת ניצולי שואה בתל אביב, מועדון עמך בתל אביב. גם שם יש לי מקהלה ששרים בקולות, לא ששרים בקול אחד. יש לי שאלה, מלבד שירה ומוזיקה וכתיבה, יש לך גם תחביבים אחרים? כן. מה? כמו מה? נגרות. נגרות? וואו. אתה אוהב לנגר. אני, כן. טיפוי העץ בבית אני עשיתי. כן. גם במטבח. כן. טיפוי העץ בחדר המגורים שלנו אני עשיתי. לא לדבר, ארונות, כשילדים היו לנו פה גידלנו 4 ילדים. כן. אז עשיתי להם איתת קומותיים עם למטה מקום למחשב ולסיורים. ועם סולמות, יש לו את הסולמות. כן. זהו. אבל מה לעשות, הילדים כבר לא בבית. כן, אני, כשאני מסתכלת עליך ואני נזכרת מהילדות, אני זוכרת שהיית טיפוס מאוד שמח, וגם היום אתה טיפוס שמח. אחרת לא הייתי קיים. מה גורם לך לאושר הילדי? אם לא הייתי אופטימי ושמח, לא הייתי קיים, דליה. באמת. אני לא אספר את כל הדברים שנעברתי בחיים הקשיים, כיוון שזה לא רלוונטי לסיפור הזה פה. כן. אבל אני עברתי המון המון דברים לא פשוטים. מאז שאמי נפטרה כשהייתי בן 10. כן. אבל בסדר. יפה מאוד. כן. אז הסוד שלך זה האושר העילאי שלך, נכון? אני רוצה לציין עוד משהו. הסוד שלי זאת בת הזוג שלי. אנחנו, כדי שתביני, ב-11 ביולי אנחנו נציין 50 שנות נישואין, ג'ודי ואני. כן. היא בעצם, זה לא, אני לא אגזים, בלעדיה לא הייתי מגיע למה שהגעתי. התחלת לספר לנו כשהגענו לכאן על הילדות שלך, שגדלת בזרות משק קרק, הפועלות משק תל אביב. כן, ספר לנו על משק הפועלות בתל אביב. את יודעת ששם בן גוריון כיום, זרות קרן קיימת, ועד ארלוזרוב, כן. הייתה רפת, היה לול, היה גן ירק, כן. והייתה משתלה. כן. ואנחנו עבדנו שם הילדים חצי יום וחצי יום למדנו. ואיפה ישנתם? בבניין שנקרא היום בית חנה, שישנו שם הקפה אפרופו שהיה שם, אני ניקיתי לא פעם את הפרוסדורים ושתפתי את החדרים, כי היינו בתורנויות. מה יש לך לספר לי דברים שחווית אותם ואתה רוצה לשתף איתם אחרים גם? כן. וואו וואו וואו, יש המון דברים. אז אחת החוויות הגדולות שהיו לי, זה הייתה ש... יום אחד הזמין אותי תלמיד שלי להופעה שלו. לתלמיד הזה קוראים עמיקם קימלמן. סקסופוניסט מספר אחד בישראל. הוא האיש שיזם את בית הספר רימון לג'אז ומוזיקה מודרנית. וכשאני הגעתי להופעה שלו, הוא אמר לקהל, אתם רואים את האיש הזה? בגללו אני עוסק במוזיקה. וזאת הייתה חוויה,
גדולה מאוד. איזה נחת. כן, כן. יש לך עוד איזושהי חוויה שאתה רוצה לשאול? כן, כן. שולי נתן את התלמידה שלי. ובשנת 1967, ב-15 במאי 1967, היה בפסטיבל הזמר בבנייני האומה, היה פסטיבל הזמר, מוצא יום עצמאות, ושם היה לי שיר שקיבל פרס שני, שבוצע על ידי הזמר רן אלירן, השיר נקרא תמיד מחדש. לאחר ששרנו את כל השירים, לאחר שהקהל הלך להצביע, וששרו את השירים והקהל הלך להצביע, הופיע על הבמה ילדה בסמלה לבנה, בלי תזמור את כל ישראל, עם גיטרה, בשקט. אף אחד לא ליווה אותה, היא נכנס, עולה על הבמה, ואנשים לא מבינים מה הולך שם, ופתאום היא פותח פה שלה, ומשמיעה צליל לראשון, אז הקהל השתתק והפסיק לנשום. זאת הייתה שולי נתני מירושלים של זהב. זאת אחת החברות שאי אפשר לשכוח. היא שרה, ואני מדבר איתך עוד מעט, יש לי דמעות בעיניים, היא שרה בצורה כזאת שאנשים פחדו לנשום כדי לא לרלקל את האווירה. 3,000 ומשהו אנשים בבנייני האומה בירושלים שומעים אותה, וכשהיא מסיימת היה שקט, ואחר כך התחילו רעמים של מחיאות כפיים. זאת אחת החוויות אני לא יכול לשכוח. החוויה השנייה, אני האקורדיוניסט הראשון של העם היהודי שניגן ליד הכותל ביום שחרור הכותל עוד לפני בוא התקשורת, אומנים, יפה ירקוני בירושם, היה שם חיים בנאי ועוד כמה, ואני עם האקורדיון ניגנתי ליד הכותל כאשר באנו לשם, אבל לא היה מישהו שישמע אותנו, 4 חיילים שהיו עייפים ונשענו על הכותל, היו 4 חיילים שנשענו על הכותל, לא שרו, לא שמו לב אלינו, אבל זאת הייתה הופעה מרגשת ביותר על הכותל, יש לי צילום של הכותל מאז. וזה היה בשעה בערך 12 או משהו כזה, עוד לפני התקשורת, לפני הרב גורן וכל החבר'ה שהגיעו ועשו רעש. אנחנו הלכנו משער הריות שעדיין האוטובוס בער, ולווינו על ידי כיתה של צנחנים שליוו אותנו עד השער המוגרבים, ומשם עלינו לכותל, שהיה 2.5 מטר בערך. נכון. כן? קשה לתאר את כל החוויות הרבות שעברתי, אבל במיוחד, כל מה שעשיתי היה כיף. שירה גורמת לשמחה. כן, כן. איזה מוזיקה אתה כותב בעיקר? או, אני משתדל לכתוב מוזיקה שיש בה שילוב, בעיקר שילוב של קלאסיקה עם מוזיקה מזרחית. Okay. קלאסיקה, אני מתכוון מוזיקה אירופאית, okay. ומוזיקה מזרחית. תן לך דוגמה רק מוזיקה מזרחית, שיר שקיבל פרס 30 בפסטיבל הזמר, 66, שרו חדווה ודוד, הפזמון כזה. כי טובים דודך מיין, כי טובים דודייך מיין, כי טובים דודינו מיין, כי טובים, טובים מהם השניים. כן? כן, אז אתה כתבת... אני התחלתי את המוזיקה הזאת. פרס 60 פסטיבל, זה הסגנון, כן? כן, מאוד קליל. כן, כן, כן. מאוד קליל. מה עוד כתבת? אתה כותב מוזיקה קלאסית. בסגנון קלאסי המטה אירופאי, זה היה שיר של רן מילרן שנקרא תמיד מחדש. כתבתי שיר שהזכיר סגנון צרפתי לזכרו של טייס, איך נקרא, ההרוג הראשון של מלחמת ששת הימים, טייס סופרמיסטר בשם אמירם מנור, שהאימא שלו פרידל מנור מרמת חן הייתה איתי מנהלת בקונסרבטוריון שאנחנו ניהלנו. והוא נפל ליד צהרת סואץ, בזמן שחיל האוויר שם הרס את כל המטוסים. גם הוא הרס המון מטוסים עד שמטוס אחד עלה לו הזנב, והוא פשוט מצאו את גופתו ליד המטוס. ושם אצל יוסי גמזו, אחרי מלחמת ששת הימים, אמרנו, אני חייב לכתוב שיר לזכרו של אמירה. וכתבנו שיר שנקרא "הם ישנם". ויורם גאון מבטא את זה עד היום, מי ששומע
לא יכול שלא להתרגש ממנו. אחת החוויות הגדולות שלי היא הביצוע של יונתן לשיר, ושהם לשיר. אלה ששוב לא יהיו, אלה ששוב לא נפגוש, אלה שלא יצחקו לעולם, אלה שקמו מול אש, אלה שרצו בראש, כל שהיו ואינם עוד ישנם, הם ישנם, בליבם של כולם, הם ישנם. ויהיו לעולם כל המילים הגדולות מה הן מול אמא אחת אמא אחת של אחד מכולם זה הפסמונות אנחנו מכירים כל כך הרבה שנים ונפגשנו בהרבה מקומות נכון, גם אין השם במוסך במוסך פולקסווגן כשהוא ראה אותו, הוא צעק, טליה פה, די לא, די לא, די לא כן, כן טוב, שמחתי לשבת איתך כנל החיוך שלך הוא כובש, הוא מדבק וגם חדמת החיים שלך היא נהדרת ואני מאחלת לך הרבה מאוד בריאות ושתזכה להגיע לאריכות ימים אני אגיד לך עד 120, אבל שתהיה בריא עד לאן שתגיע אני מקבל את האיחולים שלך באופן מאוד מאוד מרגש אבל אני מחזיר לך אותם תודה רבה תודה רבה שיבוא בקרוב שנוכל לאהוב ועצור בלי סוף שנשיר עוד שירים שנרגיש צעירים וברכות נתברך בחיים יפים שנקום בכל יום שנמשיר עוד חלום כל מקום שנלך שנמשיך לחייך ולזכור